זה היה בחירות 81. אחרי ההפצצה של הקורה אטומי, בגין עולה על בכיכר קומנדו בלוד, כן. מעל הקונוע שם על הגג, ויוצא החוצה ומזהיר את אסד ואומר לו, אסד איזה, יאנוש ורפול מחכים לך. ואני ככה עומד עם חולצה עם טישארט לבן, המערך הדרך לפריצת דרך, ומישהו ככה מהליכודניקים מזהה את זה וניגש אליי, חבר ועד בתעשייה האווירית, לא ילד רחוב אגב, הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? אמרתי, מה זאת אומרת, מה אני עושה פה? באתי לאספה. אבל למה אתה עם החולצה הזאת? אמרתי, כאן יש מפלגת העבודה. אז הוא הכתיף לי סתירה, הוא סימב לי ככה את הפנים, ראיתי כוכבים, אמרתי, זה בדיוק הזמן שאני נכנס להשפיע בחיים הפוליטיים, והתחלתי פעילות בנוער עבודה בלוד, ואמרתי, מכאן לא יזיזו אותי, ואם דרך האלימות היא הדרך, אני מתמודד. איך לא החזרת לו? האמת היא שהייתי אז די צעיר, צנום, לא הייתי ככה ז'לבר כזה, ובאמת כל הלילה חשבתי איך לא החזרתי לו, אבל החזרתי לו בהליכה לדרך פוליטית שהשתלמה לי בסופו של דבר. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.